החזרנו את הביטחון, הוצאנו רבים מקו העוני, הצלחנו לשנות את המגמה גם בפערים החברתיים, התחייבנו להצמיח את הכלכלה, הוספנו, הורדנו, הנהגנו, השקענו, ניהלנו, הבאנו, פתחנו, עשינו, נתנו, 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 נתנו. קודם כל צריך לתת לעם הזה תקווה. תקווה להסדר מדיני, תקווה לחלוקה צודקת של הנטל. אני חזרתי כדי לומר לכם, יש אפשרות אחרת. אל תרימו ידיים, הנה יש לכם עבור מי להצביע. אל תחכו שהממשלה הזאת תיתן לכם עוד. קחו אתם, איתכם, את התקווה הזאת לקלפי, וביחד נעשה את מה שישראל כל כך זקוקה לו.